צריך להתוודות, צריך לבכות, צריך האדם, רבותיי, לעשות את התשובה שתהיה בצורה ברורה ונכונה וישרה, שתתקבל לפני מלכו של העולם. הלו, בן אדם, תבין, זה לא צחוק, זה חיים, וזה לא רק חיים של עולם הזה שזה פה יאללה, עובר, זה חיי נצח. בן אדם, אם לא תיקנת, אכלת אותה, זה נצח. אי אפשר לתאר את גודל הצער, רבותיי, של אותו אדם שנפטר מן העולם הזה וחשב שכל העולם הזה זה הכל, ובסוף הוא מגיע לעולם הבא ואומר, בואי נאכלנו את הדתיים צדקו. בואי נאכלנו אותה, זה אמת. יש בורא לעולם, יש תורה, יש מצוות, יש חיובים. לאן הלכת? יש אנשים מפחדים לעשות תשובה. הרמב״ם כותב, תשמעו, רמב״ם מבהיל. הרמב״ם כותב שיש מצווה לעשות וידוי עם חולה שלפני שהוא מת. מצווה. יש מצווה לעשות איתו וידוי. אומר הרמב״ם, והחולה פחד. החולה פחד לעשות וידוי. מורה שבאים לעשות איתו וידוי, הוא נבהל. הוא מרגיש שכאילו הוא ימות. עושים וידוי אז מתים. אומר הרמב״ם, תגיד לחולה ככה, תדע לך, תעשה וידוי, אל תפחד. מהוידוי לא מתים. תדע לך, אומר הרמב״ם, תגיד לו, יש הרבה שהתוודו ונשארו חיים, אבל יש יותר גרוע. יש כאלה שמתו ולא זכו להתוודות. אומר הרמב״ם, מי שמתוודה לפני מותו, לא מזכירים לו אפילו אבון אחד בשמיים, מכל אבונותיו. אתם מקשיבים על מה אני אומר לכם? אחד, כל נמחק. היה רשע כמו נבוכדנצר. אין. הכל נמחק. אתם מקשיבים על מה אני מדבר? יש דברים כאלה? אדם פחד להתוודות.